היי, אני גבריאלה, נטורופטית שלכם, ורוצות לשפר את החיים בתקופת של גיל מעבר, אז קבלו 3 טיפים, איך אפשר לשפר תזמיני גיל המעבר. טיפ ראשון, שינוי תזונתי. אם לא עשיתם את זה עד עכשיו, זה הזמן. ואם עשיתם את זה, אז תבדקו אם אתם עושות את זה נכון. מה רצוי שיהיה לנו בגיל הזה? קודם כל, נוטריאנטים טובים. מה זאת אומרת? זאת אומרת שיהיה לנו הרבה ירקות, שספקו לנו הרבה ויטמינים ומינרלים, שכל כך אנחנו זקוקות בתקופה הזאת של החיים. אז זה אומר שבכל ארוחה נדאג שיהיה לנו לפחות 5 צבעים של ירקות. חלבון איכותי, מסת השריר שלנו יורדת, ואנחנו צריכים לאכול חלבון כדי שתבנה לנו את מסת השריר. יכולות חלבון, כל אחד לפי אמונתה, חלבון מן הצומח, חלבון מן החי, אבל חלבון איכותי. שומן טוב, מרכיב שלישי שחייב להיות בתפריט שלנו. מה זה אומר שומן טוב? זה אומר שמן זית, זיתים, אבוקדו, טחינה, אגוזים, משקדים למיניהם, זה נקרא שומן טוב, וחייב שיהיה לנו בתוך התזונה. אז שינוי תזונתי, אחד הדברים הראשונים שאתן צריכות לבדוק, כי מה שעבד לנו בגיל 20, בגיל 30, לא עובד עכשיו. אז תדאגו לתזונה שלכם. טיפ שני, תדאגו למסת השריר שלכם. דיברתי קודם על שריר, אז אני לא באה מעולם הספורט, אבל הבנתי ואני מבינה ואני עושה, שאני צריכה לדאוג למסת שריר. למה? אם הגיל מסת השריר שלנו יורדת, וברגע שמסת השריר יורד, גם חילוף החומרים שלי יורדת, וגם יכול להתפתח מחלות כמו אוסטאופניה, אוסטאופורוזיס, ופשוט אם אני רוצה שלד חזק, ואני רוצה שחילוף החומרים שלי ימשיך להיות טוב כמו שהיה, או לשפר אותו, אז אני צריכה לדאוג שיהיה להם מסת שריר. אז תמצאו פשוט איש מקצוע שתלמד אתכם איך לשמור ומה לעשות כדי שמסת השריר שלכם תהיה טובה. וטיפ שלישי, תדאגו לשינה שלכם. אני יודעת שמאתגר, אני יודעת שבגיל המעבר השינה שלנו משתבשת, לפעמים אנחנו לא נרדמות כמו שצריך, לפעמים מתעוררות כמה פעמים בלילה, ולא תמיד מצליחות לחזור לישון, ואז מה קורה? אנחנו מתחילות את היום כבר עייפות, אוכלות יותר, כי אנחנו עייפות, ואנחנו צריכות אנרגיה, אנחנו יותר עצבניות ממה שבמילא כבר עצבניות בגלל גיל המעבר, אז פשוט רכבת הערים, אז תדאגו לישון טוב. איך אפשר לעשות זאת? אנחנו יכולות להשתמש בשמנים אתריים, כמו לבנדר, שהוא שמן שמאוד מרגיע, או תפוז. אנחנו יכולות לשתות חליטה לקראת השינה של קמומיל, טיליה, או פסיפלורה, ולריאן, שזה צמחים מרגיעים. אנחנו יכולות ליצור לנו סוג של טקס, כמו שעשינו לילדים שהיו קטנים, שאמרנו מקלחת, סיפור ושינה, אז ליצור לעצמנו איזה טקס שינה, תבדקו מה יכול לעזור לכם, יכול להיות שתוספי תזונה, אנחנו לא לוקחות, אז יש כל מיני תוספים, כמו ויטמיני B, שמאוד עובדים על מערכת העצבית שלנו, אז יכולים לעזור לנו לישון יותר טוב בלילה, אז תבדקו מה חסר לכם, מה אתן צריכות, ותדאגו לשפר את השינה שלכם. אז דיברנו על 3 טיפים, שינוי תזונתי, בניית מסת שריר, ושיפור השינה. אז בהצלחה.